האם יש קדושה לחצאי פסוקים בלי שם השם? זה עולה מן הסוגיה דבב עמוד ב' של שרטוט. אסור לכתוב פסוק בלי שרטוט משום כבודו, שלא יהיה עולה ויורד ומשובש. אומרת הגמרא, שתי מילים אפשר? שלוש מילים אסור. קושיה, אז למה בימינו כותבים פסוקים בלי שרטוט? אבל קודם, מה ההבדל בין שתיים ושלוש? אומר הפתרי תשובה, שלוש, ברור שזה פסוק. שתיים, זה יכול להיות סתם שתי מילים, שגם מופיעות בפסוק, אבל הם לא פסוק. נחזור לשאלה. איך בימינו כותבים על נייר בלי קווים? יש גם נייר עם קווים, אבל יש נייר בלי קווים. פתרון ראשון, אומרים התוספות, אם למעלה הוא כתב שורות של דברי חול, אז אין בעיה, הוא מתיישר על פי השורות האלה. כמובן, בתנאי שהשורות של דברי חול נכתבו ישרות. והגמרא מדברת במקרה שכל הדף הוא קודש, או גם אם הוא הדף הוא חול, השורה הראשונה היא קודש, כגון ברוך השם, ג' לפרשת, וכל השמיים והארץ וכל צבא. אז השורה הראשונה היא קודש, אז אתה לא יכול לכתוב אותה בלי שרטוט. תירוץ שני, תשבץ בהתחלה בשם אביו של הרמב״ם, רבינו מימון. אם זה מנוקד, לא צריך שרטוט. למה? לא יודע. ככה הוא אומר. בעצם למה צריך שרטוט? זה לא מכובד בלי שרטוט. עקום וכולו. אבל אם הוא מנקד, זה מכובד. פתרון ג', אומרים התוספות, זה אם הוא אומר פסוק לשם פסוק. אבל אם הוא אומר פסוק, לא לשם פסוק, באיגרת שלומין, אין בעיה. כגון, אל תישבר, זה יסתדר, והייתה ראשיתך מצער, ואחריתך תסגמות. הוא לא מתכוון ללמד אותו פסוק, הוא מתכוון לחזק אותו, ובשביל זה הוא משתמש בפסוק, אבל זה מליצה. הוא לוקח את הפסוק כמליצה. תעביר לי מן האדום האדום הזה. אני לא מתכוון ללמוד את הפסוק, אלא אני מדבר עברית. העברית לקוחה מהחומש, מהתנ"ך. אז באופן טבעי, אני משתמש במליצות שיש שם. זה כולה גדולה מאוד, שפסוק לא לשם פסוק אין לו קדושה. זה מילים שדומות לפסוק. אני מקים, איך זה הסיסמה של השב"כ?
מה? בתחבולות תעשה מלחמה, לא? מה? מגן ולא יראה. אבל אין, יש פסוק הזה? המוסד זה בתחבולות תעשה מלחמה. אז המוסד לא מתכוון ללמד פסוק, אלא להסביר בתחבולות תעשה מלחמה. או יש שלט. ממני תראו בבסיס הצבאי, ממני תראו וכן תעשו. הוא לא מלמד עכשיו תנ"ך גדעון, הוא רוצה לומר תעשו כמוני. לכן, אם הפסוק אינו לשם פסוק, אלא לשם מליצה, אומר התוספות לא צריך לסרטט. ומזה אנחנו לומדים שאין לזה קדושה. אפשר לזרוק לפח, אפשר להיכנס לשירותים וכן הלאה. פתרון ד', פתרון ראשון אמרנו, אם זה לא שורה ראשונה, היא מתיישר. פתרון שני, ניקוד. פתרון שלישי, בלי קדושה. פתרון רביעי. אף על פי שהפתרון השלישי של התוספות, השח חולק. הוא אומר, מה זה משנה? זה פסוק, זה פסוק. שם פסוק, לא שם פסוק. פתרון רביעי, זה רק בכתב אשורי. כי זה הכתב שבו ניתנה התורה. אז יש לו קדושה. זאת אומרת, שניתנה התורה בזמן עזרא. כי בזמן משה רבינו ניתנה בכתב אחר. אלא בזמן עזרא השתנה הכתב. איך אפשר לשנות כתב? השם אמר לשנות את הכתב. מה? מתי? זה כתוב בתורה. משנה תורה, כתב שישתנה. אלא לא כתוב בתורה מתי ישתנה. אבל ידענו שישתנה. אז היה כתב קדום כזה, כתב עברי, עכשיו כתב אשורי. השאלה הייתה, מה דין אדם שיש לו תפילין מהכתב הראשון? עכשיו השתנה הכתב, אז הוא צריך להחליף תפילין. מחלוקת חזון איש והרמב"ם כשר. חזון איש אומר, צריך לקנות תפילין חדשות. הרמב"ם כשר אומר, הוא קדושה, לאן אז לה? זה לא יכול להיות שזה היה קדוש, ופתאום זה לא קדוש. יכול להיות להפך. דבר שהוא לא קדוש, הוא קדוש. כי אני מקדיש את הבהמה הזאת. אבל לא יכול להיות להפך. כל פנים השתנה הכתב. למה השתנה הכתב? מוסבר בהקדמת עניה. עכשיו אנחנו מדברים על הכתב האשורי. אשורי זה לא כתוב מדינת אשור. הכוונה מאושר, ישר כזה. הכתב הקודם לא היה ישר. עיגולים, וזה מיושר, ישר. יש לו קדושה, אבל אם זה לא, אומר התוספות, אומרים השולחן ערוך והבית יוסף, כל הדין הזה של שרטוט, זה בכתב אשורי. כי בו ניתנה תורה. אבל אם זה כתב רש"י, אגב, כתב רש"י אין לו קשר עם רש"י. רש"י כתוב בכתב רש"י, אבל זה לא רש"י שהמציא את כתב רש"י. גם יש כתב רש"י
אשכנזי ויש כתב רש"י ספרדי. זה לא אותו כתב. האותיות עכשיו שהם משתמשים בארץ זה כתב אשכנזי. העברה היא דומה לעברה הספרדית. אמר לי פעם הרב הראשי, הרב ניסים, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. טוב. אם כן, מחלוקת הפוסקים, השולחן ערוך אומר הכתב אשורי. אבל מה אם הכתב המרובע שלנו זה כתב אשורי או לא? הוא דומה לכתב אשורי, אבל לא בדיוק. מה יהיה הדין אם יהיה, לא, ספר תורה אף אחד לא כותב, גט, כתוב בכתב הזה. נו, תכתוב רגיל, אין פה סופר. הבא לא רוצה לתת גט. הוא מבלבל במוח שנים, עכשיו הוא מוכן, מהר מהר. מכונת כתיבה או תכתוב ביד באותיות כאלה. הגט כשר או לא כשר? אמנם גט זה יותר קל בעניין הזה. אם כן, הגיליון מהרש"א בכתב סופר אומרים, הכתב המרובע שלנו זה כתב אשורי, אף על פי שאין לו פה שפיצים וכו'. אבל האחרונים, הרב משה פיינשטיין ועוד, אומרים, זה לא כתב אשורי. הרבה אותיות, איך שהן כתובות, אתה לא יוצא ידי חובה בספר תורה. יוצא שמה שכתוב בכתב המרובע, אתה לא צריך סרטוט. וגם מה שכתוב בכתב המרובע, אתה יכול להיכנס לשירותים. כתב אשורי לא. אלא אם כן הכתב אשורי הוא בשקית, בסדר. לא מדבר דברי קדושה. דברי קדושה זה לא משנה באיזה כתב. אלא סתם דברים. אף על פי שיש אנשים שמחמירים, לא מכניסים לשירותים ספר עם כתב מרובע. זה תשובת הרמב״ם כבר. נייר בית שימוש שבת של החרדים כתוב באנגלית, לא בעברית. שלא יהיה כתב מרובע. אבל הנורות החשמל של החרדים כתוב עליהם בעברית. ולא בכתב רש"י, ולא באנגלית. טוב, מה אפשר לעשות? מה, ייסעו לאנגליה לקנות מנורות? נפקא מינה למקומות מטונפים. אז מי שכתוב לו על החולצה נאומים שלמים בכתב מרובע, הוא יכול להיכנס לשירותים. כי זה לא כתב אשורי. הכרטיס ביקור של הרב ציודה לא בכתב מרובע, בכתב רש"י. יזרקו לפח וזה. זה חומרה. זה חומרה. זה מחלוקת הפוסקים. מה? מה? לא זרק את העיתונים. או רק את המילה אל. כל העיתון. אני זוכר שהיה גוזר את המילה אל. כן, כן. זה אומנם מחלוקת אחרונים, ורוב האחרונים מתירים, אבל רבנו הרב ציודה, הוא החמיר את כל החומרות שבעולם. הוא לא כפה על אחרים, אבל הוא החמיר. אם כן, יש לנו פתרון, למה לא צריך סרטוט? כי זה לא כתב אשורי. והוא הדין שאפשר להיכנס לשירותים.
כמובן, אם זה פסוק, אי אפשר להיכנס לשירותים. אלא אם כן זה מליצה. למשל, הוא חייל, והוא כותב על החולצה, יש תמונה של חייל, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הוא לא מתכוון לקדוש ברוך הוא. מתכוון לומר שהחייל הוא שומר ישראל, הוא לא ינום ולא ישן. אז מן הדין, מותר להיכנס לשירותים. כן, מי רצה לשאול? מקוטעת, נכון. בהזמנות לחתונה של החרדים, כל ששון, כל שמחה. לא רצוף, בשתי קצוות. כדי שיהיה שתי מילים. שתי מילים, לא צריך שרטוט וכן הלאה. מה שאנשים נוהגים בימינו לכתוב על הזמנות לחתונה, פסוקים, אמרי חז"ל, כאילו עכשיו זה שיעור בעיון. זה המצאה חדשה. לא יודע מי המציא את הדבר הזה. זה, אין לזה שום ערך. אף אחד לא לומד את ההזמנה. אחר כך רוב ההזמנות מגיעות לפח. אבל הוא רוצה קדושה. תחלק איזה ברכון. גם חלק מהברכונים שמחלקים מגיעים לפח. אבל זה כבר פחות. ברכונים, מכל אחד יש לו 7 מיליון ברכונים. מכל החתונות. בסדר. איגרת הרמב"ן, איגרת הגר"א, איגרת הנתיבות, איגרת הרמב"ם. לא חייב להיות הזמנה לחתונה. לא חייב להיות דווקא ברכת המזון. אבל על ההזמנות, זה לא טוב. כולם זוכרים שאחרי ניצחון החשמונאים היו כותבים על השטרות שנה כך וכך, למלך כך וכך, כהן, לאל עליון. כי היינו שמחים, ברוך השם וזה. חכמים אמרו לא לכתוב לאל עליון. אחר כך זורקים לפח. לחמו, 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 וכשהצליחו קבעו על זה חג, שלא יכתבו לאל עליון על השטרות. אבל בלי שזה מתוך התלהבות קודש. אז אותו דבר. לא לכתוב פסוקים בזמנות לחתונה, לבר מצווה, לבת מצווה, ללא יודע מה, להכנסת ספר תורה. אחר כך זה מגיע לפח. כן. גט יכול להיות שאתה חייב בכתב אשורי. כי זה חייב להיות כדת וכדין. אמרתי, העליתי שאלה הלכתית שיש, אין מי שיודע לכתוב כתב אשורי. מה פוסקים בדבר הזה? מחלוקת, אם אפשר, כתב מרובע או לא. כי הוא לא... עכשיו הוא יברח, אחר כך הוא יברח, מה נעשה? שם השאלה הייתה יותר קשה. מכונת כתיבה. זה עוד שאלה. כי האם כתיבה במכונת כתיבה זה הכתיבה שהתורה דיברה? כי הכתיבה שהתורה דיברה זה משיכת קולמוס. במכונת כתיבה, פח! זה בבת אחת. אז זה שאלה נוספת. גם על הכתב וגם על צורת הכתיבה. שכתוב, תחזיק ידידי, אל תישבר, כל הכבוד. אז אם זה בקשר לאמונה של ריבונו של עולם, אסור בשירותים. השאלה הכבדה היא שמובאת בגיליון מהרש"א. לא, רבי מהרש"ק, רבי שלמה קלוגר, על השולחן ערוך, אורחים מ"ו. האם בשירותים מותר להאמין בשם? בוודאי, אלא מה? אתה נכנס לשירותים,
אתה הופך לאתאיסט, זה לא יכול להיות. גם בשירותי צריך להאמין בשם. אבל אסור לחשוב דברי קדושה, נכון. לחשוב דברי קדושה, בראשית ברא אלוקים, וזה אסור. אבל להאמין בשם, ודאי צריך להאמין בשם. אז זה מין פרדוקס כזה, שלהאמין בשם, זה הדבר בקדושה הכי גדול שיכול להיות בעולם. וזה מותר, ודאי. אבל איזה חצי פסוק קטן, מסכן, לא. אז הוא דן בזה בריחוד, ומוכיח שגם בשירותים צריך להאמין בשם. אבל לא צריך לכתוב על זה פתקים. בטח בשם, חטא הוא יאבד, ביטחון בשם. השאלה היא אחרת. מה דין אדם נכנס לשירותים, הוא נכשל בהירורים אסורים או בעבירות. ואם הוא חושב על פסוקים, זה מציל אותו. זו כבר שאלה. נו, ודאי שהעבירה הזאת היא פחות מהעבירה הזאת. זאת אומרת, העבירה לחשוב דברי קדושה היא פחות מהעבירה מאשר דברים אסורים או ממש לעשות איסורים. זה ברור. זה... צריך למצוא פתרונות. כי למשל, מותר לפסוק הלכה בשירותים. אסור. זה לא תורה. כי תורה זה עם נימוקים. ואם אני אומר אסור, זה בלי נימוקים. זה לא לימוד תורה. אפשר לומר בלי ברכות התורה, אפשר לומר בשירותים או במקלחת. אסור. אז זה לכל הדעות. הוא חושב הרהורים אסורים, אומר, אסור, אסור לחשוב על זה, אסור, זה עבירה, זה אסור. כיוון שאין נימוקים, זה לא נקרא לימוד תורה. מה? לא, לא כל דבר צריך להרהר. מה, אחד הוא לא יודע, הוא מנגב את הרצפה עם טלית קטן, מה, אני צריך על זה להרהר שעות? אסור. מה שאתה עושה, הוא מדבר לשון הרע, אסור. לא, לא כל דבר אני צריך למדנות. זה נכון, אתה צודק. אז להרהר בדברי תורה אי אפשר. אדם, הוא יודע, הוא פוסק מהר, כן, לא, כן, לא. זה אין בעיה. המכונה שוט אס-אמס. כן, לא, כן, לא. אבל אם הוא צריך לדון ולהתפלפל, זה בעיה. במקלחות אפשר להקל בימינו. כי המקלחות הן נקיות. אמורות להיות נקיות. אסור לומר דברי תורה. כי אמרנו שבמקלחת מותר להרהר, אבל אסור לדבר. אפשר להפסיק אותו. לומר לו, שיר אחר, האוטו שלנו גדול וירוק. שיר ציוני, גדול וירוק, תנובה, וזה מביא נוסע רחוק. ודאי צריך לחנך את הילד. אף על פי שזה לא קל, גם בשירותים הוא שר שירים. מה זה הוא שר שירים? קריאת שמע, הכל, משתמם שם, אומר, ודאי שצריך להפסיק אותו. אז נמצאנו למידים שדברי תורה, שמליצה לפי התוספות, לא כפי השח, אין בזה קדושה. וכתב לא אשורי, גם אין. לחשוש שיש פסוק, לא צריך. לא חושב, אבל אם יש פסוק, צריך לחסות. איך מחסים? מסובבים את הדף. אז הוא מחוסה. מיד לחסות. הרי מותר דברי קדושה מחוסים. סידור בכיס ודברים כאלה.
הכריכה היא לא כיסוי, כי היא חלק. כי זה לא לשם כיסוי. כל דף הוא עצמאי, ודף אחד מכסה את הדף השני. אבל הכריכה היא חלק מהסידור. אז יהיה אפשר לומר שזה כיסוי מיוחד. כן. ודאי שלא, זה דברי תורה. גם להרהר, יש אלוהים, גם אתה לא יכול. אלא אתה ממשיך להאמין בשם. בוודאי. תמיד מאמינים בשם. זה ספר נפש החיים. שער ג' בפרקים. אל תחזור יותר מדי פעם על המשפט. אלוהים נמצא בכל מקום, בסוף אתה תערער בדברי קדושה בשירותים. כי האלוהים נמצא בשירותים. נו, ודאי שאלוהים נמצא בשירותים. אבל לא צריך לערער בזה. כן. יש כתוב, עטרת כהנים בניין האומה באהבת חינם, בניין האומה באהבת חינם, אני אגיד את זה. קודם כל, אני לא יודע מי ידפיס את החולצות האלה. זה לא אני. את הפתגם אני המצאתי. אני לא יודע אם זה בדיוק דברי תורה. עניין האומה, בבת חינם, זה לא בדיוק דברי תורה. אבל באופן כללי, אין צורך ללכת עם חולצות, עם כיתובים בלי סוף. בשביל מה? רבותינו לא שמו כיתובים על החולצות. שמו כיתובים בלב, ובמוח, ובמעשים, לא על החולצה. על החולצה, על הטבעת, על הצמיד, על הטיליון. מלא, מלא פסוקים. פסוקים צריך לקיים. לא לכתוב על ימין ועל שמאל. אחר כך זורקים בשירותים, זורקים לכביסה, פה ושם, מלוכלך. לא יודע. לא, אבל אני רוצה ש... מה אתה רוצה? יש גם בעיה להתפלל. אדם יש לו כיתוב או תמונה על הגב, אני לא יכול להתפלל אחוריו. מסובך. אסור להתפלל מול, איך קוראים לזה? דפים מצוירים. וילונות מצוירים. אז מה שיש שם על ארון הקודש, כזה מין פסוק ואיזה קשקוש לא מובן, זה לא בעיה, כי רגילים לזה. אף אחד לא שם לב. אבל חולצות וכולו, זה בעיה. קיצור, להיזהר לא לכתוב פסוקים, חולצות. מניין האומה, בבת חינם. זה לא, אין פסוק כזה. ודאי שלא, סיפורי צדיקים זה מלא יראת שמיים. גם אסור לעשות תשובה. אני לא בסדר, אני לא בסדר, כי זה מעורר פסוקים. אחר כך חושב על פסוקים. מלחמות ישראל, כן. אין שם פסוקים, ואם בטעות יש פסוק, זה מליצה, ואם לא, מכסים. כל אחד יעשה כעניינו, זה לא כזה נושא, מי יודע מה. חושב שבישיבות התיכוניות מכריחים ללכת עם חולצה מכופתרת, מה עוד? נכנסיים ארוכות, מה? נעליים, לא סנדלים? מה? לא קפקפים. לא קפקפים. מה עוד? מה? כיפה. טוב, כיפה זה כבר לא... כיפה זה, יש לזה דין כיסוי. אז אם זה קטן מדי, אין לזה דין כיסוי. אין לזה דין אפונה או משהו. אין לזה דין כיסוי, זה לא מכסה. כמה צריך לכסות, זה שאלה אחרת. טוב,
זה לא דברים חשובים. יש לו כתובת זעקה. זה בעיה גדולה מאוד. זה כתוב במשנה, בגמרא, שיש לו פסוק, אז הוא צריך לחסות אותו. אז הוא מחסה. יכול להיכנס לשירותים וכולו. אבל מה, כשהוא צריך לטבול במקווה, הוא לא יכול לחסות. אז מה הוא יעשה במקרה כזה? מסובך. כי זה חציצה. תיאורטית, יש פתרון. אם יש לי בגד רופף, זה לא מהווה חציצה. בכל פנים, מי שיש לו כתובת קעקע, י"ק ו"ק או פסוק וזה, הוא צריך לכסות אותו. הוא לא חייבים להוריד. להוריד זה כואב, זה לא, זה לא דבר קל להוריד כתובת קעקע. מה? לא, צריך להוריד את כל שם השם בבת אחת. אז גונזים, ואחר כך מה שהוא נרכב, או שמים אותו. מה שהוא נרכב, זה לא אני עשיתי. זה מעצמו. לא, הבעיה היא אחרת, זה המורה שכותב על הלוח, שם השם. אז מה הוא עושה עכשיו? זה כבר כתוב בפתרי תשובה, הדבר הזה. מה צריך לגנוז כל הלוח, לוח חדש, לוח הזה. אז יש פתרון. לוקחים מסקין טייפ, מדביקים, מורידים, מדביקים על נייר, ואת הנייר גונזים. הבנת? פתרון. אבל לא צריך לכתוב, אבל פי שיש שם מקילים. כי המורה כותב על מנת למחוק. אז זה בסדר לגבי פסוק, הוא צריך לכתוב פסוקים. אבל שם השם, מיוחד י"ק ו"ק, יותר מסובך. מה? תלמיד כתב שלא על מנת למחוק, כתב על מנת להקשות על המורה. כן. כדי לשגע את המורה. מסקין טייפ. מה? אז זה טוש לא מחיק. אז אם זה לא מחיק, מה אפשר לעשות אם הוא לא מחיק? אז הוא כן מחיק. שמים על זה נייר ומדביקים את הנייר. אז זה לא נמחק. הוא מחכה, מחכים שלאט לאט. טוב, עד כאן.